שלום לכולם, תודה רבה שהצטרפתם אלינו לוובינר. היום בוובינר אנחנו נתמקד בסדרת אומגה. אני אציג את עצמי תחילה, שמי מני הופמן, מנהל מוצרים של אתלונה בחברת אלכסנדר שניידר. חברת אלכסנדר שניידר היא המפיצה הבלעדית של אתלונה בישראל. כפי שאנחנו יודעים, אתלונה נרכשה על ידי חברת פנדוויט. חברת פנדוויט היא חברה שמיוצגת על ידי אלכסנדר שניידר בישראל כבר מעל ל-50 שנה, כך שהחיבור למעשה הוא חיבור טבעי להפצה ותמיכה ללקוחות, מכירה של כל הפתרונות של אתלונה. אנחנו נתחיל מיד, התחלנו. כאן אנחנו נראה בקצרה מאוד את מגוון היתרונות שיש לסדרה הזאת, ואנחנו נפרט כל יתרון בהמשך, כשמה שחשוב הוא שנעביר את המסר כמה יתרונות יש לסדרה הזאת, הן למתקינים ולאינטגרטורים, ליועצים, וכמובן ללקוח הסופי שמקבל את המערכת אצלו בחדרי הישיבות וצריך לתפעל אותה. הנקודות העיקריות הן קלות ההתקנה והתפעול, מה שאמרנו כרגע, תמיכה במגוון החיבורים הקיים, מה שיש היום בשוק, ממשק ה-Zero UI שעליו נפרט גם יותר בהרחבה בהמשך, שכל המערכת יודעת לבצע אוטומציות כפי שנרצה, בלי שום צורך בידע בתכנות, תמיכה ב-BYOD, ב-Bring Your Own Device, נראה בדיוק איך זה בא לידי ביטוי, תמיכה בעד רזולוציות של 4K 60 הרץ במגוון הממדגים בסדרה, וכמובן את פתרון הסופט קודק שלנו שמאפשר פעילות מאוד מאוד קלה ופשוטה בחדרי הישיבות לביצוע של שיחות וידאו קונפרנס. הנושא הראשון שנדבר עליו, קלות ההתקנה והתפעול. כל היחידות שלנו מתחברות אחת לשנייה, אנחנו עובדים בשיטה שנקראת Building Blocks, Lego, מה שמיוחד פה שלכל תרחיש ולכל חדר ניתן, מי שמגיע לאפיין או להתקין, ניתן לבנות פתרון, מה שנקרא tailor made ללקוח, לפי הנתונים הקיימים בחדר, לא חייבים להתבסס על פתרונות קיימים או פתרונות שאנחנו רגילים וכל מה שכל אינטגרטור או מתקין יודע, אלא מתחשבים במצב הנתון, לפי זה מחליטים באיזה יחידות להשתמש בכל קצה, מייצרים ללקוח את הפתרון הכי יעיל, הכי טוב והכי קל להפעלה. המערכות תומכות ב-HD-Based-T, כל חמשת השלבים, כשאנחנו מדברים על Power, Ethernet, Audio and Video, Control, שיודע להעביר גם RS-232 ובמידת הצורך גם Infrared ו-USB. מאוד מאוד פשוט להגדיר את כל המערכת הזאת לעשות את הפעולות האלה, הכל מתבצע דרך ממשק Webby, קל ונוח לתפעול, שוב אין שום צורך בתכנות. היחידות בסדרת אומגה מגיעות בתצורה קטנה, כלומר רוב היחידות, מארזים קטנים, יפים, נעשתה הרבה מחשבה מאחורי זה, כך שעל מנת שבשלב ההתקנה אפשר יהיה להתקין את המערכות או מתחת לשולחן בחדר הישיבות, מאחורי המסך, בכל מקום שצריך, היחידות לא יפריעו, לא ייראו, דיסקרטי ויפה, כשהיחידות גם מגיעות עם אביזרי ההתקנה בתוך האריזה. תמיכה ברזולוציית 4K במגוון הממדגים שלנו, הם יודעים לתמוך עד 4K 60 הרץ, גם מרחיקי ה-HD-Based-T, שבנוסף לרזולוציה יודעים לכלול גם הרחקות ומיתוג של USB עם HDMI, שליטה ורשת, כשבכל המגוון הזה קיימים לנו ממדגים ומטריצות גם קטניות, גם גדולות, כלומר תלוי במספר הכניסות הנדרש, תלוי במספר הכניסות הנדרש, אז ניתן להתאים מטריצה או ממתג לכל חדר ולכל צורך, וכמובן יש גם סקיילרים כשנדרשים הסקיילרים. ותמיכה במגוון החיבורים הקיימים היום, בואו נראה מה שהיום עובד בלבות עם DisplayPort ו-HDMI, הגדולה במערכת שאנחנו יודעים לתמוך גם ב-USB-C באופן מלא. מה זה אומר? מגיע אדם עם מחשב שהוא צריך להציג והוא מצויד עם חיבור USB-C,
במקרה שלנו ניתן להעביר גם אודיו, גם וידאו, וגם להטעין את הסוללה עד לרמה של 60 וואט, מחשבים ניידים, שזה הגדולה, לא תמצאו את זה בהרבה מערכות אחרות, וכשעובדים עם חיבור USB-C, ניתן גם להעביר מיתוג USB, הכל דרך מחבר אחד. מה שזה נותן לנו, שולחן עם מעט מאוד קבלים, מעט מאוד חיבורים, ללא מטעמים שגם מוסיפים נפח לא תמיד הכי יפה על השולחן, והחלק החשוב ביותר, מניעה של תקלות שנגרמות על ידי המטעמים האלה, שזה בדרך כלל מקור התקלות בשולחן עצמו. עכשיו אנחנו נגיע לדבר על החלק החשוב ביותר במערכת הזאת, נקרא ממשק Zero UI. ממשק ה-Zero UI זה ממשק שפותח והומצא על ידי אתלונה בשנת 2013 כבר, עם השקת סדרת ה-HDVS, שהיום למעשה סדרת האומגה נכנסת וממלאת את מקום הסדרה הזו. הממשק הזה, מה שאומר בעצם, זה אפס ממשק משתמש, כלומר מנגנון של Plug and Play. בא לידי ביטוי בכמה אופנים בחדר, בואו נזכור את האופנים. הדלקה וכיבוי אוטומטיים של המסך או המקרן ברגע שמתחבר, מציג, כל מה שהוא צריך לעשות בחדר זה לחבר את ה-HDMI, DisplayPort או ה-Type-C אל המחשב שלו, ואז הרכיבים בחדר נדלקים באופן אוטומטי, אם יש מסך או מסך גלילה, או וילונות, הם יודעים לרדת אוטומטית בעת ההדלקה, ניתן גם לבצע, להוסיף תמיכה בחיישני נוכחות, כלומר שכבר מרגע שאדם נכנס לחדר, החדר מתחיל לפעול באוטומציה מלאה, התרחיש למעשה שהוגדר מתחיל לקרות, מהדלקת אורות וכולי, והפעולה הנוספת נקראת Last Connected, כלומר מיתוג אוטומטי למקור האחרון שהתחבר, אנחנו יושבים באמצע הישיבה, המציג הראשון מציג את מה שהוא צריך, צריכים לעבור למציג הבא בתור, המציג שהציג כרגע לא צריך לנתק כלום, לא צריך לעשות שום דבר, אלא המציג הנוכחי מתחבר עם הקבל שהוא צריך למחשב, אוטומטית התצוגה ממותגת אליו והוא מתחיל את המצגת שלו. גם כאן מסכי ההגדרות הם מאוד מאוד פשוטים על מנת לבצע את כל האוטומציות של ממשק ה-Zero UI, הכל נעשה בממשק וובי ללא שום צורך בתכנות. כאן אנחנו יש דיאגרמה שמדגימה את פשטות הפעולה והחיבור. יש לנו כאן ממתג מסוג ST31, שאליו מחובר בקבל HDMI מחשב קבוע שקיים בחדר הישיבות, פלוס שני מחשבים אורחים שאחד מתחבר ב-HDMI, המחשב הנוסף מתחבר ב-USB-C, מהממתג יוצא קבל HD-Base-T שמתחבר אל יחידת ה-RX, שנמצאת כמובן מאחורי המסך, יחידת ה-RX מתחברת אל המסך עם קבל HDMI וקבל נוסף RS232 על מנת לשלוח את פקודות ההדלקה והכיבוי אל המסך. הוספנו שניתן גם, מי שצריך, ניתן גם להוסיף מגברים עם רמקולים שקועים או איזשהו סוג שרוצים, וזה למעשה תצורה של חדר שפועל ב-Zero UI. בואו נראה בפועל מה זה אומר לנו ואיך אנחנו מיישמים את זה בחדר הישיבות. הגענו לחדר, יש לנו פה את הממתג שראינו בשקף הקודם, ST31, שמחובר כמובן מאחורי המסך. מגיע המציג הראשון אל החדר, מחבר את קבל ה-Type-C שלו, כפי שאנחנו רואים, מיד נדלק המסך, המצגת מתחילה, הישיבה התחילה. כרגע יש לנו צורך לעבור למציג השני, כפי שאנחנו רואים, התחבר בקבל HDMI אל כניסה מספר 2, התצוגה האוטומטית עברה למציג מספר 2 שממשיך את הישיבה ללא עיכובים. כרגע אנחנו עוברים למציג מספר 3 שהתחבר לכניסה מספר 3 בממתג, שגם היא כמובן HDMI. שוב אנחנו רואים איך התצוגה עברה באופן אוטומטי אל מציג מספר 3. כעת מציג מספר 2 עוזב את החדר, כפי שאנחנו רואים הוא ניתק את המחשב שלו, לא קורה כלום, כי האחרון שהתחבר היה מספר 3. עכשיו המציג השלישי מנתק, התצוגה באופן אוטומטי חוזרת למציג הראשון שמחובר, ברגע שגם הוא מסיים, מנתק, מתחיל התרחיש לכיבוי אוטומטי לפי מה שהוגדר, החדר יכבה את עצמו ויחזור למצב סטנדביי. זה למעשה מה שדיברנו על ממשק ה-Zero UI, שזה הגדולה ביותר של המערכת, א', בשביל קלות השימוש למשתמשים בחדר וללקוחות שלכם, דבר שני לאינטגרטורים שצריכים לקנפג את המערכת הזאת בממשק ווב, זה עניין של דקות. פה
עכשיו אנחנו נדבר על נושא הסופט קודק. סופט קודק זה נושא שבשנים האחרונות אנחנו רואים עלייה מתמדת מצד השוק בדרישה לפתרונות שמאפשרים חדרים היברידיים, לא מבוססי פתרונות של פוליקום או סיסקו כמו שהיינו מכירים, אלא חדרים שיודעים לקבל את כל המשתמשים, את כל הסוגים, את כל האפליקציות, ויודעים להתאים את עצמם. אנחנו מדברים פה על מיתוג משולב של אודיו, וידאו ו-USB, כך שלקוחות יכולים להשתמש גם בזום, גם בסקייפ, בכל האפליקציות הקיימות היום, כל מה שמבוסס פתרון של USB עם מצלמה ומיקרופון, וכאן אנחנו מציעים פתרון של מיתוג כולל שיכול לשמש את כל המשתמשים. בואו נראה שוב איך זה בא לידי ביטוי ללקוח. שוב, אנחנו רואים פה פלטפורמה של חדר, יש פה ממתג מדגם MS-42 שיודע למתג גם USB, בצד השני יש לנו יחידת אריס שנקראת SR-21 שכמובן גם היא יודעת למתג USB, בואו נתחיל לעבוד ונראה כמה קל לעשות את זה. יחידת ה-SR21 מתחברת עם כבל HDMI אל המסך, יחידת ה-MS42 מותקנת מתחת לשולחן חדר הישיבות בצורה דיסקרטית ויפה, שתי היחידות מדברות אחת עם השנייה בעזרת כבל HDBaseT שניתן להשתמש באורכים של עד 100 מטר בין היחידות, יש לנו כמובן מצלמה שממוקמת באזור של המסך על מנת לצלם את השולחן ומתחברת במחבר USB אל יחידת ה-SR21. בנוסף יש לנו על השולחן ספיקר פון שמתחבר ב-USB אל יחידת ה-MS42. בנוסף יש לנו מקלדת ועכבר אלחוטיים על מנת לתפעל את המערכת, וזה למעשה סטאפ של חדר סטנדרטי. מפה בואו עכשיו נראה איך אנחנו באמת מיישמים את נושא הסופט קודק. החדר הזה זה חדר של חברה שיש בו מחשב קבוע, שהוא מחשב של החדר שמתחבר לכניסת ה-USB host של ה-SR21, בנוסף כבל HDMI, זה חברה שבדרך כלל משתמשים בחדר הזה, מריצים בו Teams. חברה עובדת על בסיס של Teams. מה קורה כשמגיע לחדר אורח, שצריך להשתמש ולהשתתף בישיבה והוא לא משתמש בטימס, הוא משתמש דווקא באפליקציה אחרת. אז בואו נראה כמה קל ליישם את האפליקציה שלו. האורח כמובן מגיע עם המחשב הנייד שלו, מתחבר עם כבל USB שממתין לו על השולחן אל יחידת ה-MS42, בנוסף הלקוח יחבר גם את הכבל HDMI, כך למעשה הלקוח כרגע מקבל את כל השירותים שהחדר יודע להציע, כשהוא משתמש למעשה בוויבקס. כמו שאנחנו רואים, המצלמה עובדת, המסך נדלק ומציג, הלקוח גם יכול לבצע שיחות ועידה עם הוויבקס שלו, אין שום צורך להתקין שום דבר על המחשב הקבוע בחדר, הכל עובד, הכל ממותג אל הלקוח שכרגע מחובר עם הלפטופ, כולל כל ההתקנים. לחדר מגיע אורח נוסף עם מחשב נייד כמובן שלו, שהמחשב הנייד שלו עובד עם USB Type-C, יש לו כניסת Type-C. כל מה שצריך לעשות במקרה הזה הוא לחבר את כבל ה-Type-C שמחכה לו על השולחן מיחידת ה-MS42, ובמקרה הזה אין שום צורך לחבר את ה-USB הנוסף, מכיוון שב-USB Type-C אנחנו יודעים לתת את כל המיתוגים הנדרשים אל המחשב של הלקוח, כולל טעינת המחשב הנייד שלו. ואז אנחנו רואים למעשה אותו לקוח, אותו אורח שמגיע אלינו לחדר ישיבות, יכול להשתמש בזום, בסקייפ, בוויבקס, סקייפ פור ביזנס, בלו ג'ינס, טימס, you name it, הכל עובד. בנוסף, קיימים במכשירים שלנו תמיכה ב-BYOD, כלומר Bring Your Own Device, כלומר כל אדם שמגיע לחדר ישיבות יכול להשתמש בפסיליטיז הקיימים, בציוד הקיים, עם הציוד שהוא הגיע איתו, הוא לא צריך שום דבר נוסף. כלומר, מנגנון של Plug and Play ניתן להתחבר ולהציג באופן קווי או אלחוטי, ניתן אפילו, סתם לצורך העניין, לקוח יכול להגיע עם הסמארטפון שלו ולבצע מצגת מהסמארטפון אפילו. כשקיימת כאן תמיכה גם באיירפליי של אפל, גם בכרומקאסט וגם במיראקאסט. ומה שאנחנו עכשיו הכי אוהבים להציג זה את נושא האחריות שלנו על כל סדרות הממדגים, הסוויצ'רים, יחידות ההרחקה, אנחנו נותנים 10 שנות אחריות. שזה 10 שנות אחריות אמיתית שאפשר לתת ללקוח,
יש לנו תמיכה טכנית 24/7 גם עם מספר ישראלי, שניתן להתקשר למספר ישראלי ולקבל את התמיכה. יש לנו מערכת מאוד מאוד חכמה שאני ממליץ עליה מאוד, שנקראת אתלונה אקדמי. כל מי שמעוניין יכול לפנות אליי לאחר סיום הוובינר ולבקש להירשם. בצורה מאוד קלילה ועניינית ניתן לקבל קורסי אונליין, ללמוד על כל המערכות, להכיר את כל המערכות, ללמוד את ההגדרות, את הכנפוגים, את האופציות, את כל האפשרויות הקיימות בסרטונים קצרים ענייניים מאוד. בסוף כל שיעור או סדרת שיעורים יש מבחן גם שניתן לבצע, וניתן בצורה עצמאית אונליין מול המחשב לקבל הסמכות יצרן על מנת להיות מתקין מורשה של אתלונה. שוב, תודה לכולם. עכשיו אנחנו נעבור לקובי לוי, דירקטור השירותים הטכניים של חברת אתלונה. Okay. בוקר טוב או מצהריים טובים לכולם. מני, תודה רבה על ההצגה. אנחנו נמשיך ונדבר על סדרת אומגה, ונרד קצת לפרטים טכניים. Okay. עכשיו, בסדרת אומגה, נכון, אנחנו מדברים על Zero UI, שהכל עובד אוטומטי. רק חשוב לי להזכיר, אנחנו לא ניכנס למערכת השליטה ובקרה של אתלונה ולוסוטי, אבל חשוב לי מאוד להזכיר שבמידה וצריך מערכת שליטה ובקרה, התממשקות עם זום, רוצים דברים קצת יותר מתוחכמים, חדרים מתוחכמים, שליטה ידנית, זה עדיין פעיל, אפשר לעבוד עם Velocity, ניתן להוסיף למערכת קיימת, או שאפשר אפילו להתחיל עם Zero UI, הכל עובד בצורה אוטומטית, ובמידה ויש דרישה להוסיף בשלב מאוחר יותר. מאוד חשוב שנזכיר ונדבר על מספרי המקטים. מספרי המקטים של אתלונה מחולקים בצורה כזאת, שכמובן זה מתחיל ב-AT, AT בשביל אתלונה, OME זה הקיצור לאומגה, והשאר מתחיל לגבי התיאור הפונקציונלי של המוצר, ותזכורת קטנה לגבי האינטרפייסים, אם זה שני כניסות, יציאה אחת, שלוש, שש וכולי. אז אתם תראו שיש לנו את ה-AT OME RX, אם זה switcher transmitter, אם זה רק switcher, אם זה מסוגל לעשות scaling כלפי מעלה או מטה וכו'. וכמובן מספר הכניסות והיציאות. אני חושב שברגע שרואים את הטבלה הזאת ועם השמות, זה מדבר בעד עצמו. כמובן שפה אנחנו, פה בשקף הזה אני מראה את היחידות קצה, אם זה המשדרים או המקלטים, טרנסמיטר או רסיבר, או באזור השולחן, או על הקיר ליד המסך, פרוג'קטור, היחידות הקטנות בסדרה. אנחנו נדבר, כרגע אני רק מראה לכם פה רק את השקף הזה, אבל אנחנו נדבר קצת על פרטים יותר טכניים, מה כל יחידה ויחידה מסוגלת לעשות. אנחנו נתחיל מהקטן ביותר, מהיחידה הקטנה ביותר, עד ליחידה הגדולה ביותר. Okay. בנוסף, אנחנו, מיד לאחר מכן אנחנו נעבור ליחידות הגדולות. ביחידות הגדולות אנחנו נדבר על ה-MS42, אנחנו נדבר על ה-MS52 שעומד לצאת באמצע חודש הבא, אנחנו נדבר על ה-PS62 וכו'. אנחנו באמת, כמו שמני הסביר, המערכות תומכות בחיבורים החדשים, USB-C, שהיום קרוב הלפטופים החדשים, זה ככה הם
משווקים, HDMI ו-DisplayPort כמובן תמיכה לאחור, VGA כמובן עשה את דרכו החוצה, אין צורך לתמוך בטכנולוגיה כזאת ישנה. כמובן החידוש הגדול בסדרה הזאת זה האפשרות להעביר USB 2.0 על גבי הכבל HDBST, ה-Category Cable, וכמובן שמכל ה-HDBST אנחנו מעבירים את כל חמשת האפשרויות, שזה אודיו, וידאו, קונטרול, USB ורשת. חלק מהמוצרים אתם תראו שגם מסוגלים לתת איזשהו האב, זה חוסך לכם המון בנקודות רשת, בין אם זה בשולחן או בין אם זה ליד הטלוויזיה. חיסכון בנקודות ליד הטלוויזיה, זה משמעות גם כלכלית, גם לאינטגרטור וגם בסופו של דבר ללקוח, אפשר להוזיל את עלות הפרויקט. אז אנחנו נתחיל מהמוצר הבסיסי, מרחיקים, יש לנו משדר, מקלט, האפליקציה פה היא מאוד פשוטה, יש לנו מה שנקרא חדרי שמות קטנים של בין 1 ל-4 אנשים, מה שנקרא huddle room, באים, מביאים לפטופ לחדר ישיבות ומדליקים את ה... אנחנו, המטרה שלנו זה לבוא ולהדליק באופן אוטומטי את המסך, כי כמובן חיברנו את היחידה, אם זה יכול להיות HDMI או USB-C או מה שזה לא יהיה, במקרה שלנו זה HDMI, אנחנו מחברים גם USB, ואתם תוכלו לראות שהספיקרפון מתמתג אוטומטית למחשב, המצלמה מחוברת ב-USB למקלט, וכמובן נוצר קשר על גבי הכבל HDBST, וכל השירותים האלו מגיעים למחשב. זה שווה ערך לזה שכאילו חיברנו את המצלמה והספיקרפון ישירות ללפטופ שלנו. כרגע זה רץ בצורה ארוכת טווח על גבי הכבל של ה-HDBST בין היחידת מקלט ומשדר. חדר פשוט שנותן לנו חיבור של כל ה-resources של החדר, גם אם זה HDMI, רשת, חשמל, הכל, חדר פשוט. מאוד חשוב להסביר ולהגיד לאינטגרטורים שהיחידה הזאת, הסט הזה, הקיט הזה, מסוגל גם לבדוק את איכות הכבל, את ה-HDBST. יש לו אפשרות לעשות אנליזה על הכבל, הוא בודק את כל ה-10 ג'יגה, לא כמו ש-Network Tester בודק, הוא בודק עד 1 גיג, היחידה הזאת בודקת HDBST עד 10.8, והוא מסוגל לומר פחות או יותר מה האורך של הכבל, ואם יש ניחות או משהו לא תקין, הוא יצווה את הדוח באדום, וגם כן ידווח על איזה זוג חוטים מתוך השמונה לא תקין. כן, אז זה מאוד מאוד שימושי ועוזר בזמן ההתקנה לאפיון ואיתור תקלות. כמובן, הכבל הזה עד קטגורי 6A עד 100 מטר. המשדר עצמו מגיע או בקופסה מרובעת שאפשר להחביא מתחת לשולחן, או בצורה של wall plate, אפשר לעשות אותה לקיר, בפודיום, אפשר לשולחן ישירות, הכל תלוי מה הלקוח צריך, מה הדרישות של הפרויקט. הוא מגיע בשני
שני צורות, יש את הדגם האמריקאי, שכמו שאתם רואים זה אחד גנג, מגיע עם פאנל שחור או לבן, HDMI, USB, Type A ו-Type B, לחיבור של resources, או בתצורה של שני גנג, נותן HDMI, שני USB hub ואחד להוסט. Okay? היחידות האלה מסוגלות להעביר RS232 למטרות שליטה, כמובן נייר אם צריך, והם POE, Power Over Ethernet, הם מקבלות את החשמל שלהם מהמקלט. במידה ואנחנו לא צריכים את הסקיילר או USB או אנחנו לא צריכים להעביר רשת, אנחנו יכולים להשתמש, ואנחנו לא צריכים את 100 מטר, אנחנו יכולים להשתמש בגרסה הזולה יותר, הקצרה יותר, החסכונית יותר, שהיא, זה ה-OME Extender Kit LT, LT בשביל Light, במקום 100 מטר זה הופך להיות 40 מטר בשביל 4K, ואם אנחנו מדברים רק על 1080p זה יהיה 70 מטר. Okay? עדיין יש לנו את המשדר שהוא מקבל חשמל מהמקלט, יש לנו את התמיכה ב-USB וכולי, גרסה זולה יותר וחסכונית יותר למרחיקים האלו. Okay. כמו שמני הזכיר, יש לנו את ה-ST31, פה אנחנו כבר עוברים לחדר קצת יותר גדול, חדר עם מספר משתתפים, אפשר להשתמש כמובן לסמוך על ה-Zero UI, וזה השקף שראינו מקודם. פה בנוסף אנחנו מוסיפים 8 לחצנים. אם אני רוצה בצורה יזומה לכבות את החדר, להעביר מיתוג או דברים אחרים שקינפגנו מראש על היחידה הזאת. אפשר להוסיף את ולוסיטי, אפשר להסתפק רק ב8 כפתורים. המערכת הזאת מקבלת שני HDMI, USB-C, יציאה זה גם HDMI וגם USB וגם HDBaseT, כאשר הם מראה אחד של השני, מה שיוצא דרך ה-HDBaseT זה בדיוק אותו דבר מה שיצא דרך ה-HDMI. אפשר להשתמש ב, אם יש מפעיל לחדר שצריך לראות על המוניטור בקטן, לראות מה שנקרא video confidence, יכול להשתמש בו. אם המרחק בין היחידה לבין הטלוויזיה לא עולה על 15 מטר, אפשר להשתמש רק ב-HDMI לחבר את היחידה ולחסוך את המקלט. במידה ולא, משתמשים ב-HDBaseT, מקלט לכיוון הפרוג'קטור או הטלוויזיה. אנחנו נעבור ל AT-OME Switch 32, שאנחנו פה כבר מדברים על מטריצה שיכולה לקבל, פה היא מקבלת 3 כניסות ומוציאה שני HDMI החוצה. פה הגדולה של היחידה הזאת, אנחנו כבר עולים קצת ברמה של היחידה, ופה אנחנו רואים שאנחנו ממש יכולים לנתב סורס מסוים למסך מסוים. בסדר, זה 3x2, הוא מקבל USB-C ושני HDMI בכניסות ושני HDMI החוצה. זה יכול לעבוד או בצורה של מראה או בצורה של מטריצה, יכול להישלט דרך מערכת Velocity או בקונפיגורציה מראש. Okay. כמובן שהמערכת תומכת באוטו-סקיילינג,
אם אחת מהטלוויזיות שלי תומכים רק ב-1080p ומישהו בא מחבר Mac USB-C שבצורה דפולטיבית מוציא שידור של 4K, המערכת תדע לזהות את זה באופן אוטומטי ותשנמך את הרזולוציה ותוציא רק 1080p. Okay. יש אפשרויות לקחת את האודיו ולהוציא אותו מהמכשיר עצמו, מהסוויץ' 32, לקחת אותו למגבר ולרמקולים שנמצאים בחדר. כל מיתוג למעשה ייקח את האודיו ויוציא אותו החוצה. אוקיי, M42 מערכת קצת יותר גדולה, אנחנו לאט לאט, כמו שאתם שמים לב, אנחנו עולים בכמות הכניסות, בסוג הכניסות, באפשרויות של המוצר שאנחנו מדברים עליו, עכשיו מכשיר קצת יותר גדול, עם 4 כניסות, M42, אנחנו כבר יכולים לראות שזה מולטי פורמט סוויצ'ר, 4 כניסות, 2 יציאות, הכניסות שאנחנו מדברים עליהן זה שוב USB-C, DisplayPort, 2 HDMI, וביציאות אנחנו מדברים על HDMI ו-HDBase-T, וכמובן שזה יכול להיות, מגיע או בצורה של מראה או בצורה של מטריצה, אנחנו יכולים לחבר לשני אאוטפוטים או שני טלוויזיות, פרוג'קטורים וכולי. המערכת מעבירה RS232 על ה-HDBase-T, כמובן כל ה-5-Play נכנס פה לתוקף, אנחנו מעבירים רשת, זאת אומרת אם אנחנו מעבירים רשת, מספיק שאני אחבר את ה-MS42 לרשת של הלקוח, או את הרסיבר, את המקלט לרשת של הלקוח, והיחידה השנייה תקבל כתובת IP, או בצורה אוטומטית מ-DHCP server, או שאנחנו נקנפג בצורה ידנית, static IP, וכל הממשק ניהול, במידה ויש לנו מערכת ניהול מרחוק, או למערכת מוניטורינג, כל הרשת והתקשורת יעברו על ה-HDBase-T בין היחידות. Okay? אנחנו מספקים פה כבר שני USB Type B להוסטים, למחשבים, והמחשבה היא שאחד אנחנו נייעד לדיספלי פורט, אחד נייעד ל-HDMI, וה-USB-C לא צריך שום ייעוד כי הוא מעביר את ה-USB דרכו בצורה אוטומטית. וכמובן יש לנו כאן שני חיבורי USB Type A לטובת דיווייסים שאנחנו יישאו לנו על השולחן, אם זה ספיקר פון, אם זה רק מיקרופון, אם זה סאונדבר או מצלמה לוקלית, וכמובן יהיה לנו את אותו סט של הוסט והאב בצד של המקלט. היופי של המערכת, ואנחנו נגיע ואנחנו נדבר ואנחנו נראה את סוגי הרסיברים, זה שאנחנו לא חייבים להיות עם מקלט ספציפי, זה יכול להיות ה-OME רסיבר, RX, וזה יכול להיות ה-RX 11 או 21, ה-SR21, ואנחנו נדבר על היחידות האלו ועל מה שהן מסוגלות לתת. המון אנשים בשיחות כאלה ואחרות שואלים, קובי, אוקיי, בסדר, יש לך את ה-MS42, אבל מה הוא שונה מה-HDVS 300? אז כמובן שאתלונה שואפת להיות בחזית הטכנולוגיה ולאתגר את כל המתחרים עם הטכנולוגיות והאפשרויות שאנחנו נותנים עם המוצרים שלנו, ויצרנו פה טבלה שמראה את השוני בין שני המוצרים. כמובן שה-MS42 דור חדש, תומך ב-HDMI 2.0 ו-HDCP
2.2, כאשר ה-HDFS 300 הוא HDMI 1.4 עם HDCP 1.4. ה-VGA קיים ב-HDVS 300, לא קיים ב-MS42. אודיו אאוטפוט קיים ב-MS42, המטריצה, יש לנו שני יציאות, כאשר ב-HDVS 300 יש לנו רק יציאה אחת. חבר'ה, אל תקחו אותי בצורה לא נכונה, HDVS 300 זה עדיין מוצר חי, קיים, בועט. אם יש לכם פרויקט שלא צריך את כל פיצ'רים של ה-MS42, HDVS 300 עדיין קיים, אפשר להזמין, להשתמש ולהתקין. אנחנו עכשיו ניקח את אחד הסוויצ'רים ונחבר לו את ה-RX 21. מעבר ל-RX הרגיל, RX 21 זה, אוקיי, יש לי את ה-HDBST, אבל פה אני מקבל בנוסף עוד HDMI לוקלי. אם אני צריך לחבר מחשב dedicated לטובת זום, אם אני רוצה לחבר נגן לדיגיטל סיינג' שירוץ לי בצורה קבועה לחדר, אם אני רוצה להציג איזושהי שקופית באופן קבוע לברך את האורחים, שקופית מתחלפת, אז אני אעבוד ואני אשאיר את זה על ה-HDMI הלוקלי. ברגע שיגיע לי משתמש לחדר, יחבר את הלפטופ שלו למשדר, הוא יזהה, המערכות יזהו שיש מיתוג אוטומטי, וזה יעבור אליו למציג. במידה והמצגת נגמרה, לקוח ניתק את ה-HDMI או את ה-USB-C, המערכת תזהה שאין חיבור אקטיבי נוסף, וזה יעבור באופן אוטומטי בחזרה לסורס הלוקלי. אין סוף אפשרויות. כמובן שאנחנו מדברים על 4K עם downscaling או upscaling, HDMI 2.0, HDCP 2.2. ב-RX 21 אנחנו גם יודעים לספק שני פורטים לרשת, שעכשיו המערכת הזאת היא משמשת גם בתור hub. מספיק שאני אחבר באזור של הטלוויזיה את הקבל רשת למקלט, אני אהיה מסוגל להעביר רשת על גבי ה-HDBST למשדר, ולספק גם רשת לטלוויזיה או לפרוג'קטור, במידה ואני צריך לשלוט בהם בהחלט. אז כמובן כאן מה שאנחנו רואים, שלוש יחידות וידאו מוזנות מקבל רשת אחד לשליטה. חיסכון בנקודה ליד השולחן וחיסכון בנקודה ליד הטלוויזיה. SR21 מאוד דומה ל-RX 21, רק שפה אנחנו מספקים בנוסף USB host והאב. כן, עדיין אותו עיקרון, להוסיף פלר לוקלי או איזשהו סורס לוקלי, ואנחנו מוסיפים פה גם את המצלמה, שה-USB יעבור על ה-category cable לציוד קצה של הלקוח. כן, RX31 זה כבר חדרים קצת יותר גדולים. אם יש לי פה חדר עם הרבה משתתפים, אני יכול לחבר את ה-ST31, שזה כמו שהזכרתי מקודם, זה שלוש כניסות, צד א' של השולחן או צד ב' של, ובנוסף צד ב' של השולחן, HDBST ירוצו כאן שני כבלי קטגורי קייבל, שני HDBST לכיוון המקלט, ובנוסף יש לי עוד כניסת HDMI לוקלית, כמובן אותם איכויות, אותם פיצ'רים של ה-RX 21 עדיין קיימים עד גם פה, שזה ה-HDMI, שזה
אתרנט, שזה חיבור רשת, שזה האב, עדיין חיסכון בכבלי רשת. כמובן שהיחידות האלה מסוגלות לתת לנו שליטה לרילי, אם אני צריך להוריד ולסגור מסך של הפרוג'קטור, אם יש לי מערכת חיישן תנועה של החדר ששולח פקודות, יכול לתת פקודה למערכת, אוקיי, נכנסו לי אנשים לחדר, בוא תדליק את הטלוויזיה, תדליק את המקרן, תוריד את המסך וכולי. וכמובן פיצול של האודיו, מה שהסורס שנשלח, האודיו הנבחר יצא בצורה אנלוגית למגבר ומשם לרמקולים. אוקיי? פה אנחנו רואים את ה-MS42 בפעולה עם מערכת קונטרול, מספר לפטופים מחוברים, USB לספיקר פון, HD-based-T, לכיוון הרסיבר, מצלמה HD-based קמרה, וזה חדר לסופט קודק, וכמו שמני הזכיר, אנחנו ממש זה לא משנה איזה אפליקציה רצה, אם אנחנו מדברים על מייקרוסופט טימס, זום, סקייפ, בלו ג'ינס, וויבקס, גו טו מיטינג, מה שמותקן אצל הלקוח, כל הציוד קצה, ממותג אליו באופן אוטומטי, USB למחשב. במידה ומוסיפים את מערכת השליטה של אטלונייט ולוסוטי לחדר, ניתן, יש לוסוטי אינטגרציה מלאה עם זום, יש מחשב שהוא מריץ את הזום רום, שזה כמו סרבר קטן לאותו חדר, ועל הטאץ' פאנל, על הלוח 8 אינץ' מקבלים את הממשק של זום, עם האדרס בוק, עם אפשרות לקבל ולהוציא שיחות, התממשקות לחדרים נוספים, עם אפליקציה של זום. אוקיי, יש לנו את ה-MS42, כמו שאמרנו, שזה המולטי פורמט AV סוויצ'ר, שני יציאות, שוב פעם יש לנו כאן את המערכת, והמערכת פה, מה שאנחנו מציגים, קצת יותר גדולה, שזה ה-PS 62, שזה ה-Presentation Switcher. 6 כניסות, שני יציאות. עוד פעם, היציאות יכולות להיות עוד בצורה של מראה או בצורה של מטריצה. הכניסות הן שני HD-based-T, יכולים להגיע ממשדרים בצורה של קופסה מתחת קופסאות דיסקרטיות מתחת לשולחן או בלוח על הקיר, HD-based-T רץ עד למערכת, המערכת מקבלת בנוסף USB-C, HDMI, ממתגת הכל ומוציאה או דרך HD-based-T או HDMI לשאר ה... ציודים. זה לחדרים קצת יותר גדולים, קצת יותר מתוחכמים, וכמו שאנחנו רואים כאן, יש לנו כאן לפטופ, סורק מסמכים, אפשר לחבר DSP לאודיו דרך USB, יש לי כמה מיקרופונים חוטיים ועל חוטיים שמתחברים למערכת, וול פלייט, משדרים כאלה ואחרים. המערכת עצמה פה, אני רואה שמוציאה אודיו למגבר, יוצא לרמקולים, HD-based-T, ליחידה מרוחקת יותר, עם סורס לוקלי, יכול להריץ מצגות ובלופ, יכול להריץ זום, יכול להריץ הרבה דברים, מחובר גם כ-USB, מצלמה, כל חיבור של וידאו, המערכת תמתג את הווידאו ואת ה-USB באופן אוטומטי, וכמובן שניתן להוסיף את מערכת ולוסיטי לשליטה ידנית.
המוצר הבא, שכמו שהזכרתי מקודם, שהולך לצאת באמצע חודש הבא, MS-52, שזה 5 כניסות, 4 כניסות פיזיות ועוד כניסה אחת שהיא אלחוטית, שכמובן תיתן שירות של AirPlay, מיראקאסט וקרומקאסט, בין אם זה מכשירי לפטופ או סלולר, עם יכולות Wi-Fi. בן אדם יוכל להגיע לחדר ישיבות בצורה ישירה, מה שהמכשיר תומך, בלי להתקין שום דבר נוסף על המכשיר, לשדר את המצגת שלו, את המסך, לסוויצ'ר, ומכאן זה ייקח אותו לטלוויזיה. מעבר לזה, כל השאר הכניסות והיציאות זהות למוצר MS-42, הגדולה של המכשיר הזה, שיש לנו כאן גם את היכולות האלחוטיות. Okay. פה אנחנו רואים אפשרות של ה-MS-52, שזה Soft Codec Conference Room עם Bring Your Own Device, איזה מוצר שיש לך, אתה יכול להביא ולחבר אותו למערכת, בין אם זה לפטופ, חיבור פיזי, חיבור אלחוטי, או אפילו הנייד שלך. חיבור למערכת. אנחנו רואים שיש לנו כאן שלוש חיבורים, יש לנו כאן מחשב לפטופ A מחובר בחיבור פיזי, B מחובר בצורה של ויירלס, ויש לנו עדיין לפטופ שמחובר לוקלי בצד המרוחק, בצד של הטלוויזיה. מעביר USB, שירותי USB הלוך וחזור בין השיאים, בין אם מדובר בספיקר פון שנמצא על השולחן לכיוון היחידה מרוחקת או מיתוג של המצלמה למחשב שמחובר פיזית ללפטופ A. שוב פעם, המוצר הזה יהיה זמין באמצע חודש הבא. לא כל המוצרים תומכים בטעינה או העברה של USB 2 על גבי HDBaseT. הטבלה הזאת באה לעשות סדר, מה תומך במה. השקף הזה זמין ב-user manual של המוצרים, נותן תזכורת מה זמין ומה לא זמין. PS62, MS52, 42 תומכים בהכל, אודיו, וידאו, טעינה עד 60 וואט, והעברה של USB על גבי הקו קטגורי, על גבי ה-HDBaseT. כמו שמני הזכיר, אתלונה אקדמי זמינה אונליין, תיצרו קשר עם מני והוא ייתן לכם אפשרות להתחבר. מערכת מסבירה, יש 5 קורסים ראשיים שלא לוקחים הרבה זמן, וזה יכין אתכם וייתן לכם את כל המידע שאתם צריכים להתקין, להתקין, לקנפג ולתמוך במוצרי אתלונה. כמובן שכל המצגות והווידאו זמינים גם בערוץ היוטיוב של חברת אתלונה. חבר'ה, תודה רבה, אני אחזיר אתכם למני. תודה רבה לקובי, ובזאת אנחנו מגיעים לסיומו של הוובינר. קודם כל להודות לכל מי שהקדיש מזמנו והצטרף לשמוע אותנו. עכשיו אנחנו גם נקדיש זמן לשאלות, אם מישהו רוצה לשאול משהו. יש לנו פה שאלה, באיזה קצב התמיכה של מיתוג USB? קצב התמיכה, אנחנו תומכים במהירות של USB 2. מישהו רוצה לשאול משהו נוסף?
אני רואה שאין שאלות. עדכון קטן לגבי השאלה הנוספת של USB 2 עד 120 מגה. המון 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 תודה לכולם, נתראה בוובינרים הבאים.